כל הארצות יש להם שר. אתה לא יכול להתפלל ישירות, דרך שר זה עובר התפילה. פה בארץ ישראל, ישראל ישר אל. אין תיווכים, אין שום דבר. ולכן צריכים לדעת, רבותיי, שהמעלה הגדולה שלנו בארץ ישראל היא מעלה עצומה. כל אחד צריך להבין את הזכות הזאת. אנחנו, צערנו, הקטע הזה של הרגל והדברים שנראים כביכול כמובנים מעליהם, הם ממש לא. תחשבו על אנשים שהיו בתימן, שהיו בפרס, כמה היו חולמים על החלום, החלום הזה שאני רק כבלתי אפשרי להגיע רק לאדמה הזאת, לנשק אותה ולחזור הביתה. לכותל? אנשים רק חולמים בלילות. היום בתוך חג אתה בכותל המערבי. איך אנחנו הולכים לשם? יש לנו באמת כזו ערגה, כאלה כזה, הייתי בכותל המערבי. ארוחה עם הקדוש מסופר עליו כשהיה מגיע לקבר של הרשב"י. היה יורד מהחמור במרגלות ההר של מירון, והיה הולך על ארבע כל הדרך, והיה בוכה כל הדרך וצועק איך נעלה למקום אש להבת שלהבת. זה לא שהוא היה הולך על כביש. רבותיי, לא היה כלום. הר, אבנים. הוא זוחל. ואנחנו באים, יודעים, יש פורקס, קפה. אבל שימון חבר שלו, אתם מבינים? צריך קצת להכניס לראש. מתקרבים למעמד הר סיני עכשיו, לחג שבועות. אז עוד חג שבועות, ואף סיבה, נו, יש גברי לך, אומרים ביידיש. תגיד לי, אדוני, יש לך מושג לאן אתה הולך? יש לנו מושג, רבותיי, מה זה קבלת תורה? הרי אורייתא קודשא בריך בישראל זה חד הוא. יש לנו מושג מה זה המעלה של ארץ ישראל, מה זה מעלת התורה, מה המעלה שלך בתור יהודי, מישהו מעריך באמת להבין מה אני שווה? הילדים הצדיקים האלה שיושבים פה עכשיו, שעתידים בעזרת השם גדולי תורה, כל אחד אם יעריך את עצמו נכון, הוא יהיה הרב עובדיה של הדור הבא. רק הבעיה מתחילה מזה של מי אני, מי אני, ענווה פסולה. פה התרסקת. כשאתה לא תעריך איפה אתה חי, ואתה לא תעריך מי אתה, ומה אתה, ולאיזה עם אתה שייך. אותה יגויים בספינה של יונה, הנביא מתרגשים ומזדעזעים, שהוא אומר להם שהוא עבד אלוקים. הם מזדעזעים. שברא את השמיים ואת הארץ, את הים ואת היבשה. הם מזדעזעים. למה אנחנו לא מזדעזעים? למה בצפון קוריאה כולם נבהלים לשם הלימוד הגמרא ואנחנו, טוב, נו, גמרא, יאללה. למה? אנחנו חייבים ליצור לעצמנו, רבותיי, ריגושים מלימוד תורה, ריגושים משבת, ריגושים. אני אומר לכם, רבותיי, פעם היית מריח את חג סוכות חודשיים לפני את פסח. היום בפסח עצמו אתה מחפש את הריח. בפסח עצמו אתה מחפש את הריח, אתה לא מוצא. האווירה הייתה אחרת, לא יודע, זה עולם אחר לגמרי, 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 לגמרי. וכנראה שזו העבודה שלנו, שהשם רוצה שאתה תיצור את זה, שזה לא יבוא מאליו. תעבוד על זה. וכשעובדים משיגים. מי שלא ינסה לעבוד להשיג תורה, הוא לא ישיג תורה. הוא לא יעשה את הקניינים שהתורה נקנית בהם, הוא פשוט לא יקנה את התורה, כי יש תנאים לקנות תורה. מי שלא עושה את התנאים לקנות את ארץ ישראל, אז ארץ ישראל מקיאה אותו. יש אנשים עוזבים את ארץ ישראל, אומר, אני מאגר. אתה לא מאגר, ארץ ישראל יגרה אותך, יא אהבל. ארץ ישראל אומרת לך, עוף, עוף, עוף! אז הוא חושב שהוא שונא את הארץ, הוא חושב שהארץ שונאת אותו. צריכים לדעת, רבותיי, אם אני לא אעריך את מה שיש לי, אז אין לי. אתה מבין מה אני אומר? אתה לא מעריך את מה שיש לך, אז אין לך. רגע, זה ימין או שמאל? זה? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. היה הגאון רבי חיים קרייזליט. היה גאון גדול. הרב עובדיה עליו שלום היום ותוכלו, אני יודע, כל התורה כולה בעל פה. פעם משהו פלא. והוא שאל שאלה גדולה. הוא אומר, שנים נקרא במוחי שאלה בפרקי אבות. הוא אומר, כתוב בפרקי אבות. כתוב שמה, חביבים ישראל שנקראו בנים למקום. נכון? מה, למה? כתוב, בנים אתם, לאדוני אלוהיכם. חיבה יתרה נודעת להם שנקראו בנים למקום, ואני לא הבנתי. אחרי התנא התחיל בחביבים ישראל, אוקיי, ברור, חביבים ישראל, הבנתי. יש פסוק, בכלל יש משענת חזקה, בנים אתם לשם אלוהים.
חיבה יתרה נודעת להם. זה חיבה יתרה נודעת להם. מה זה ההמשך הזה? הוא נראה כביכול כחס ושלום מיותר, אבל אין מיותר. כל דבריהם כגחלי אש. אז מה? יש אין אות מיותרת בתורה שלנו. לא בתורה שבכתב, לא בתורה שבעל פה. יש כאלה חושבים תורה שבעל פה, אולי אין דבר כזה. חיסור עם יחסירה ואחי קטני, וכל מילה מדויקת ומדוקדקת עד להפליא, מילה אחת אין יותר. אפילו רש"י כתב כמה ופחמה פעמים את הפירוש שלו וגנז אותו, היה ארוך מדי, לא זה, זה קצה שנו, לעולם משני אדם תלמדו בדרך קצרה. אז מה הולך כאן? איך התנא כותב דבר כזה? אני לא מבין מה הוא כתב. מה זה חיפה יתרה נודעת להם? אומר, התהלכתי שנים ונקרא במוחי השינה הזו. אבל השתבח שמו של מלך מלכי המלכים, שאתם יודעים שאדם רוצה, אז הקדוש ברוך הוא, יש לך רצון, אומר הזוהר הקדוש, הפוך רצון ותשכח צינור. ואתה את הצינור המוביל לכל הדברים, זה הרצון. יש לך רצון, אז בעזרת השם יתברך, נפתח לך למען המעיין שיעזור לך. אומר הרב, הקדוש ברוך הוא תירץ לי את השאלה הזאת על ידי מעשה, שאירע לידי. הרב מספר שהוא היה באירופה. ערב המלחמה של מלחמת העולם השנייה, ריח של אבק שריפה כבר באוויר, כבר כולם יודעים את מה שהולך להיות. הוא יושב בביתו, ופתאום הוא שומע דפיקות בדלת, חזק וברוך. דפיקות בדלת. הרב פותח, מוצב מולו לנגדו איש יהודי ישיש. כבוד הרב, אני יכול להיכנס, בבקשה, תיכנס, שב. וזה קוסטה, הרב, אני לא באתי בשביל קוסטה, אני רציתי לבקש מהרב אם אפשר. איזה בקשה שהרב יכול לעשות איתי חסד, לגמול לי מחסד. לא, בשמחה רבה, מה אתה צריך? לא, כבוד הרב, משפחה כבר לא משפחה, זה ברח לשם וזה ברח לשם. אני לא יודע מה לעשות, יש לי חשבונות בבנק. בשוויץ, אם הרב יוכל לקחת את החשבונות הללו, וכשהרב ברגע הראשון שיפגוש את הבן שלי, אם הרב יפגוש אותו, שהרב יעביר לו את זה. אני סומך רק על הרב, אני יודע, הרב איש צדיק וישר. בשמחה רבה. לקח את זה, חביא את זה. נפרד, אני לא הולך לחיים תורם שם. עוברים מזה, רבותיי, שנה, שנתיים, שלוש, עשר, חמש, עשרים וחמש שנה. והרב שכח שיש לו את המכתבים האלה בתוך הארון. הוא נוסע ברכבת יום אחד, ובאחת התחנות עולה מישהו. מי זה המישהו הזה? זה בחור. איזה בחור בגיל 40 ככה? נראה ירחם השם שמו ויציל. כולו בגדיו קרועים ובלויים, שערו מגודל, זקנו מגודל. כל השיער שלו נראה כמו דבק. כאילו שהפכו לו תבנית ביצים על המוח שלו. נראה מזעזע. וריחו ירחם השם. צריך 10 רמות כדי להזכיר שם שמיים לידו. פחד ימין. ואיפה הוא יושב? הוא יושב בדיוק ליד הרב. בוא נשלח. פתח את החלון של הרכבת, שולחן לנשום. אתם מכירים את אלה שעושים ככה? הרב, נכון? מכירים אותי? אתה הרב? מה אתה צריך? כבוד הרב, תגיד לי, מה יהיה? מה יהיה הסוף? כבר שנים שהוא מסתובב. כבר 25 שנה שהוא מסתובב כעני מרוד. פעמים שכמה, 3 ו-4 ימים לא מגיע אפילו פת לחם לפיו. לישון, שינה כמעט אין. למה אין לו איפה לישון הזה? ישן בפארק על הדשא, פתאום באים מהעירייה, מעיפים אותו. ישן על ספסל, באים שם המשטרה, מעיפים אותו. בקיצור, צרות צרורות, בצרורות. מה יהיה? כלום, אין, עבודה, כלום לא הולך. הרב מנסה כמובן לעודד אותו ולהגיד לו, תשמע, חביבי, יש בורא לעולם, יש מנהיג לבירה, הכל בהשגחה פרטית. אולי מגלגול זה, אולי מגלגול אחר, הכל לטובתך ידידי, תתחזק באמונה, אל תיפול ברוחך, תשועת השם כהרף עין. ברגע אחד הקדוש ברוך הוא ויגלח ויחלף סימנותיו וירצו מן הבור, לא הסכים מספיק בצקם של אבותינו להחמיץ, מיד החוצה. כשמגיע הרגע, תדע לך זה, כהרף עין.
הרב, כן, אני שומע את הסיפור הזה כבר הרבה שנים, על מתי הערב העין הזה יהיה. מתי ירפה ממני העין? מה יהיה? מדבר איתו ומנסה לעודד אותו וזה. אתם יודעים, לאט לאט השיחה מתגלגלת, מי אתה, מה שלומך? אני, שלמה. שלמה, אוקיי. מה המשפחה? בייגר. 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 בייגר? רגע, רגע, רגע. איך קראו לאבא שלך? מויש. מויש. טוב. תגיד לי, איפה אבא שלך היה גר? נותן לו את הכתובת המדויקת. הרב מתעלף. מי זה? הבן של ההוא. הבן של הזקן שהשאיר לו את החבילה של המכתבים של הבנק בשוויץ. הרב רוצה לוודא, אומר, תגיד לך תעודת זהות, מוציאו תעודת זהות. נראה רק שזה מזמן של מתושלח. הרב מנסה ככה להשגיח מן החלונות, להציץ מן החרקים. כן, זהו. אמרו אותה, בוא, בוא, בוא. בוא, בוא, קום. קום, קום מה? קום, בוא נרד בתחנה הבאה. כן, רד. יורדים. בוא נראה, אתה רעב? בוא, אני מזמן כבר לא רעב הרב. אני לא רעב. אם אני רואה את המלצר, אני אוכל אותו. אמר לו, בוא נכנס למסעדה. תזמין מה שאתה רוצה. אמר לו, הרב, זה עלה לך יקר, אני... אני רואה עכשיו אוכל, אני אוכל הכל. גם את המפה אני אוכל, הכל אוכל. אמר, תוכל כמה שאתה רוצה. הזמין זה, הזמין זה, והבן אדם יושב, בן פורג יושב. לא פסיק, פורמי מגרסה. לועס, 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 לועס. פותח עצמי בגושה ואת הרב, שירה ושברה. אוכל. מה אתה רוצה לשתות? מזה ומזה אל תנח, תבין. שוטה, שוטה, תבין את היין הזה, תבין, חוגג, מבסוט. כנראה הרב הזה יושב צום ודתי, יש להם כסף. גמר לאכול, הרב שלם יוצא. אבל עכשיו, בוא נלך, נסתפר, אתה נראה כמו נזיר. מה זה? ניסתו לספר, הספר הביא מקסחת דשא. אני אפשר עם מכונה. התחיל לגלח אותו, סידר לו את הזקן שלו, יאללה בוא. עכשיו הוא התחיל לבית המרחץ. זה צריך להביא גרניק עכשיו. אם יש עליו, השם יעזור שכבה של 400. הלך להתקלח, הרב חכה בחוץ שעתיים. אמר לו, אתה רוצה סנט מוריץ? אולי הוא איזשהו מניע. זה יושב שם, מתקלח, יצא החוצה. לא תכיר אותו. עכשיו בוא נלך לחנות, קנה לו חליפה. זו חליפתי, צמרתי, כפר הזה, יאללה. מדדו אותו, שמו לו חליפה, לא תאמין שזה הבן אדם, נראה עורך דין. זאת, אז זאת נעמי? הרב, מה? אני לא מכיר את עצמי, אני עומד מול המראה ואני רוצה לשאול את האיש הזה, מי זה? אמר לו, בוא, בוא. הרב, אמר לה, אל תדאג, הכל בסדר. בוא אליי הביתה. נוסעים הביתה. אתה רוצה לגעת אותי חתן לבן שלו, לך תדע מה הוא עושה. הגיע הביתה, הוא אומר לו, תקשיב טוב, שב פה. אבא שלך היה אצלי לפני 25 שנה. והוא אמר לי שיש לו חבילה של חשבונות בנק בשוויץ. ושאני אתן את זה לך, ובדרך ההשגחה העליונה נפגשנו שזה לא יכול להיות בהיגיון. מה הסיכוי? כך. בינתיים הלך לבנק. היה שם הרבה כסף. 250 מיליון דולר. אפשר לעשות שבת. אתם יודעים מה זה 250 מיליון דולר? הוא בא לרב. הרב! כך! אני מחזיר לך את כל מה ששילמת עליי. אמר, מה עכשיו, סתם הבאתי לך. יודע שהכל יש לך חביות, שמעתי די. אומר הרב קרייסביר, את המעשה הזה הבנתי את התשובה. אומר, שאלתי את התלמידים שלי, תגידו לי, באותם 25 שנה, מה היה הילד הזה? עשיר או עני? אז כולם צעקו, עשיר! עשיר, ואין לו מדע עשיר יום לבן. אמר להם הרב, אתם בולבלים על כל המוח. הוא היה עני מרוד. כי מי שיש לו גם 50 מיליארד דולר, והוא לא יודע שיש לו, הוא עני. אם אתה לא יודע מה יש לך, אז אתה לא עשיר. אתה פשוט עני. תראה איך אתה חי. כי אתה לא יודע מה יש לך. אדם שהלך ברחוב ומצא יהלום בגודל של ביצה, ששווה עכשיו 5 מיליארד דולר, והוא חושב שזה צעצוע, והוא יכול להחליף את זה על מסטיק. הוא עשיר או עני?
הוא עני, כי הוא לא יודע מה יש לו ביד. אבותיי אומר הרב פרייס בדרשה, והבנתי מה הפשט בפרקי אבות. חביבים ישראל שנקראו בנים למקום, שנאמר בנים אתם לגונכם, מתי? שחיבה יתרה נודעת להם. שהחיבה הזאת נודעת לך שאתה מבין מה זה יהודי. אם אתה לא מבין מה זה להיות יהודי, אם אתה לא מבין מה זה ארץ ישראל, אם אתה לא מבין מה זה תורה, זה מה זה תורה על פיך מאלפי זהב אחרי זה, הוא כאן לא מבין מה זה תורה. אז יש חוכמות בו, חוכמה של הדתי, הוא בסדר, הוא תורה. הלו, אתה מבין במה אתה מתעסק? אתה מבין מה אתה שווה? אתה מבין מה הערך יש לך? מה הקשר שלך עם בורא עולם? מן דנפח מדיני נפח חלק אלוה ממה, תחשבו על המילים האלה. אתה חלק מהבורא? ישראל עם כרובו, אהבתי אתכם אמר אדוני, ברוך אתה השם אוהב עמו ישראל. זה משהו ש... ואוהב את יעקב את עשיו שנאתי, רבותיי, להבין שהשם אוהב אותך, מבחר כל, יש בעולם מיליארדים, אתם יודעים, אדם מברך, ברוך אתה השם, וכל כך אשר בחר בנו מכל העניין, ואתה יודע, ברוך אתה השם, ואתה יודע, תורה. מה זה אשר בחר בנו מכל העניין? מה זה, אתם יודעים מה זה? אני שואל אתכם שאלה, עכשיו כמה אנשים שיהיו בריאים יש פה, אני יושב פה ואני עושה הגרלה. סיכוי זה לכל אחד, על היחס של כל מי שיושב פה. אז כל אחד בלב שלו אומר, ואללה, מה אני אזכר, חייתי, רק אני יכול לזכור. אני מהחיים שלי, אפילו כשהייתי ילד, ביום הולדת לא זכיתי בעיפרון. אז מה אני אסכים? שנשים, שמעת? 250 מיליון דולר בפייס. נו, ואז בגלל שמתחם שאתה תזכה. מה זה משנה אם זה מיליון אחד או 250 מיליון? מה זה משנה כמה? מישהו יותר חש לזכה? רבותיי, אני שואל אתכם שאלה, אם היו פה 100 איש, כמה סיכו? יש לך 1 ל-100. ואם היו פה 1,000, 1 ל-1,000. ואם מיליון, 1 ל-1,000,000. ומיליארד, אחד למיליארד. שואל אתכם שאלה, היה לך איזה נצנוץ בלב שהיית אחד למיליארד שמישהו יבחר בך? צריך לבחור רק באחד. היה לך סיכוי? היה לך מחשבה בראש? ישר היית אומר, עזוב. עזוב, אפילו לא יודעים שאני פה. מיליארד? לא יודעים איפה היית בכלל. אתם יודעים, סין, יש 1.5 מיליארד בני אדם. מישהו סיפר שהוא היה בסין. אומרים, הסינים רואים יהודים, דיפה, יהודי, שואלים אותו שאלות, אומרים לו, תגיד לי, כמה אתם במדינה? אז הוא אומר לו, 6 מיליון, אז הוא אומר לו, באיזה בית בלון אתם נמצאים? בסין, 6 מיליון זה, תגיד, אתה מסתלבט? שם זה מטורף, שם ברחוב, אין דבר כזה, ללכת על מדרכה אחת לשני כיוונים. אין, במדרכה הזו הולכים לשם, פה הולכים לשם. מי שהולך נגד הכיוון, אדם תורש שטיח. אין בן אדם. אין הציוד, אבל תאי זה מטורף, אנשים לא מבינים לרחוז את זה בראש, מה זה מיליארד בני אדם, 1.5 מיליארד? גם הודו, 1.5 מיליארד, לחשוב על המספרים האלה. אבל תאי, כמה אנשים יש בכל העולם כולו? בערך העולם 8.5-9 מיליארד. אבל תאי, מכל העולם כולו, מה הסיכוי שהשם יצביע עליך ואיתך פה לפה? אבל תאי, מכל המיליארדים שיש בעולם, כביכול כל אחד שיושב פה וכל יהודי הקשבו אומר לך, בואי נה, אתה שלי, בואי נה. מה היה קורה לנו? מתעלך? שבץ, מת. השם בחר בנו מכל העמים. סינים, יפנים, אינדיאנים, אני יודע, ברזילאים, צ'רקסים, מה שתדמיין שמות בעולם ובמקומות הכי נידחים, מתוך כולם מקבץ נידחי עמו ישראל. אני אסביר עליך בחרבונתם. אני שואל, עכשיו שאני אברך השם בחר בנו מכל העמים, אני צריך להסתכל על זה. איך יהודי צריך ללכת ברחוב? על טריפ. דתיים כל הזמן צריכים להיות שמחים. מישהו פעם ראה דתי, אמרתי, כל הזמן אתם שמחים? אמר לו, כן. אמר לו, מה יש לכם סמים? אמר לו, כן, בהשגחה זה של גוש כתיב, בלי תולעים. סמים! כן, זה סמים. כן, הגמרא אומרת, ושמתם את דבר האלה, שמתם, שם חיים, אמרה בקידושים. אבותיי, חיים הם, כי חיים הם למוצאיהם ולכל בשרו מרפא. אנחנו צריכים לדעת, אנחנו העם הנבחר. תשמח! תשמח! ים הרב יוסף אילב היומה, כמה יוסף איקה בשוקה. אתה יודע, יכלת להיות יוסוף. ויצאת יהודי, ולא רק שאתה יהודי, אתה גם בן תורה. רבותיי, כמה מתוך היהודים מכירים את האלוקים? כמה מסכנים שלא יודעים מה זה אלוקים, מה זה שבת, מה זה תפילין? עשו שאלות לנשלים,
זה לא מצחיק, זה כואב. שאלו, אגיד, מה אתה אומר? שואלים בחור חילוני, מה אתה אומר? מה זה מזוזה? מה כתוב בתוך המזוזה? מה, יש בפנים משהו? כתוב משהו. זה לא... פעם מישהו קנה מזוזה. חילוני קנה מזוזה. עכשיו הוא קנה, יש את הבית ויש את המזוזה. אז הוא מוציא את המזוזה, הוא זורק לפח, הוא אומר, מה, אני צריך הוראות בשביל שתי מסמרים? זה מצחיק, אה? זה מזעזע. מטורף! מה, לא נורמלי. בשביל שתי מסמרים, שם לי הוראות. מה, אתה נורמלי? מה, שתי מסמרים? אני אקח דביל? מה יש לכם אתם? לא מבין את זה. פעם אמרתי למישהו, תשמע, תבדוק את המזוזה. הוא אומר, לא, אני ראיתי יפה, חבל לך על הזמן. אתה מבין, לבדוק מזוזות. מה, רב, תראה, חדשה. מראה לי פלסטיק. תגיד לי, בוא, יש לך פלסטיק או שמשהו... בפנים, מה יש בפנים משהו? אני לא ידעתי, מה ידע? הוא לא יודע שיש בפנים משהו. פעם שאלו מישהו, מה כתוב בתוך המזוזה? אמר, תפילת הדרך. מה זה סידור? סידור עבודה. הם לא יודעים כלום, מה זה מים אחרונים? מים אחרונים? המים שרוחצים את המת, זה המים האחרונים שיש לו בחיים שלו. אתם מבינים על מה אני מדבר? מטורף, אתם חושבים שזה בדיחה, זה מזעזע. אני יום אחד קראו לי לדבר ברמת גן, ברחוב הגלגל. במוצא שבת, אמרו לי הרב, בוא תדבר, יש פה איזה 80 ילדים. 16, 17, 18. זה היה בדיוק לפני חג שבוע, תקופה כזאת. אני יושב איתם, מתחיל לדבר, אני אומר להם, חברים, אתם יודעים איזה חג מתקרב? חג המים! חג המים, ברוך השם. טוב, חג המים. אמר להם, מה זה חג המים? איך קוראים לו? חג המים, איזה קוראים? חג המים. מה זה חג המים? איך קוראים לחג? אחד לא ידע להגיד לי מה זה שבועות. שבועות? שבועות. טוב, שיהיה שבועות. אני אומר להם, מה קיבלנו בחג השבועות? אחד אמר לי, מה קיבלנו משהו? קיבלנו משהו, אני לא יודע. עצוב, עצוב. הם לא יודעים כלום. אתם לא מבינים מה אני מדבר לכם, אמותיי. הם לומדים בבית ספר, הם לומדים לכם כל השטויות של העולם, על האימקה, על האסלאם. אנחנו פה בקריית מלאכי. יש לי אחות שגרה במזכרת בתיה. אתם יודעים איזה מזכרת בתיה, נכון? שתי אחות שגרה שם, לא יודעת, אה? בנות שלה חילוניות ברמות על. היו. אני יום אחד החלטתי שאת הבת שלה הגדולה אני לוקח כפרויקט, ואני הופך את העולם, ואני בעזרת השם... שהשם יעזור לי להחזיר אותה בתשובה. נסעתי אליה, הייתי יושב איתה שעות לדבר. התחילה להתחזק. התחילה להתחזק, ו... הייתה באה אחר כך לשיעורים שהיא נוסעת כל פעם משם פה לשמוע את השיעורים. בר שם הולד, רבנית היום, נשואה לאברך, פילי פלאות. אחותה שהייתה יותר גרועה ממנה, גם חזרה בתשובה וגם נשואה לאברך, פילי פלאות. אז אם אחד מספרת לי... שהיא לומדת בה, שהיא הייתה עובדת בלצרית, בצומת בילו שם, בלצרית. אז היא הולכת שם ומגישה את האוכל. והיא רואה שולחן של על ערבים בתוכה תלינו כי לא רוצה לו. סוף, כולם שם מה ירחל השם. אז היא ניגשת אליהם והיא יודעת ערבית. אז היא שומעת שהם מתווכחים ביניהם על הקוראן והיא מבינה שכולם מהבלים. הם לא יודעים כלום. אז היא אומרת להם, כולכם לא מבינים כלום, אני אסביר לכם. היא מסבירה להם על הקוראן, והם, ערביש, שואלתם ערבייה, אימא שלך ערבייה, אני יהודייה. אז איך את יודעת ככה? אני עשיתי בגרות על האסלאם. תקשיבו טוב, היא אומרת לי, היינו לומדים, תקשיבו טוב, בשבוע, שעה שבועית תנ"ך, 9 שעות קוראן. אתם שומעים? אוניברסיטת הנג'אח. ארץ ישראל, מה מלמדים? קוראן. למה? שתדעך לעשות בגוע. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? זה אנשים חולי נפש שמתביישים במה שהם. הם יהיו נוצרים, הם יהיו ערבים, הם יהיו מה שאתה רוצה. הם יצדדו ברוצחים, במי שאתה רוצה. רק לא בעם שלהם. זה אדם שמתבייש בזהותו. זה אדם שקבר את זהותו. הילדים האלה לא יודעים מה זה חג שבועות. מה קיבלנו, אני שואל? ומה קיבלנו משהו? אני אומר להם, ילדים, קיבלנו. אף אחד לא יודע. אני אומר להם, מתן תורה. השם נתן לנו את התורה.
אמרתי להם, מה זה לג בעומר? אה, לג בעומר, מדורות! אמר להם, טוב, מה היה בלג בעומר? מה היה? לג בעומר, מנהיגת ימש, עושים מדורות, עושים מנגל, זה מדורה גדולה, פירמידה, וואלה, מי הביא את המדורה הכי גדולה? הוא התותח. אמר, טוב, אבל למה מדליקים מדורה? למה? אף אחד לא יודע. אחד מרים את היד, אמר, אני יודע! אמרתי לו, מה? אמר לי, לשרוף את העצים המיותרים במדינת ישראל. רבותיי, אני אומר לכם, זה עצוב, עצוב, עצוב. אני אומר להם, טוב, אני אגלה לכם סוד. איזה צדיק נפטר בל"ג בעומר, מי זה? רש"י! אמרתי, תבח שם עולד, שבכלל לא יודע את השם הזה, רש"י. ברוך השם. אמרתי לו, לא, אף אחד לא יודע על מה אני מדבר איתו. אמרתי להם, רש"י כמעט, אם תוסיף ב' זה יהיה בסדר. רשב"י! רשב"י, מה יש מישהו קוראים לו רשב"י? זה לא, ראשי תיבות. מה זה? רבי שמעון בר יוחאי. מטורף. עצוב עד מאוד. זה מצחיק, זה משעשע, זה מזעזע. רבותיי, ילדים בארץ ישראל לא מכירים את זהותם ולא מבינים מה זה שמע ישראל, ומה זה תורה, ומה זה מצוות. ולמה אני מספר לכם את כל זה? מה, אני מדבר פה עם אנשים שלא יודעים מה זה תורה? פה כל אחד יכול להיות הרב שלי. להגיד לכם כמה האחריות שלנו. לא תוכל לבוא להגיד שמחו את מה, איזה אנשים. אנשים? למה לא עשית כלום? מה אני יכול לעשות? אתה לא יכול לעשות? אין אחד שאני יכול לעשות. רוצה, אני מצביע פה על כל אחד ועל כל יהודי בארץ ובעולם כולו. אין אחד שלא יכול לעשות. יכולת לתת לו ספר? יש לנו פה ספרים, רבותיי, ושב ורפאלו, זרועות עולם. יש לנו ספר שנקרא רעך כמוך, הוא חסר במלא. יש ספר שעכשיו שיצא מלאכת יוסף על הלכות שבת. רבותיי, אני אומר לכם, זה ספרים שבן אדם יקרא אותם רק מהלכות שבת, הוא יכול לחזור בתשובה. פעם אני עשיתי דיסק על 100 ברכות. אחד אמר לי, 100 ברכות, זה יכול להחזיר מישהו בתשובה? אמרתי לו, אתה לא מבין כמה. רבותיי, זה לא יאומן כי יסופר, רק דרכי השם. לידי עומד מישהו בדיוק מהשמיים, בכניסה לשיעור באור יהודה. אמר לי, הרב, אני יכול לענות לו? לא מכיר אותו, לא יודע מי זה. תענה לו. אולי אני נהג מסעית. אני לא שומע רבנים. אומר, הם מביאים לי דיסקי רבנים, אני עושה ככה, כמו צלחת עופפת. עייף אותי. בוא, אני לא סובל רבנים. אומר, באתי לאוטו, אנחנו נהגים, מתחלפים. ולא ידעתי שיש דיסק בתוך הזה. איך שהדלקתי את האוטו, אתה מתחיל לדבר. רציתי להעיף, אבל אמרתי, בוא נראה מה הוא אומר. דיברת על 100 ברכות, הרב, מזה חזרתי בתשובה. אתם מאמינים? מ-100 ברכות. אז מישהו שיספר לי סיפור, המאור שבמחזירה למוטב, זה לא משנה מה הוא למד ומה הוא קרא. אז אתה יכול לקחת ספר ולתת למישהו. אתה יכול להגיד למישהו, בוא לשיעור תורה. בוא תעשה אצלי שבת פעם אחת ותטעם טעמה של שבת. יש מישהו שיוכל להגיד, ידינו לא שפכו את הדם הזה ועינינו לא ראו? אין אחד כזה. האחריות שלי ושלכם ושל כולנו ההדדית, מה שבמעמד הר סיני התחייבנו על ערבות, כל ישראל ערבים זה לזה, חתמנו על ערבות. מדין ערבות אתה יכול להוציא את חבר שכדי חובה בקידוש, מדי חובה בתקיעת שופר, דין ערבות. אז איך אנחנו יכולים לראות על השבת בחיבוק ידיים, ולא להעריך את עצמנו בתור אנשים גדולים ולדעת אני מסוגל, אני יכול. איך אני יכול לא להעריך את עצמנו? אנחנו לא יכולים להעריך את עצמנו בידיעה שאם אני מעריך את עצמי, אני מעריך גם את החבר'ה בך, ואהבת לרעך כמוך. אם לא תאהב את עצמך, מה זה כמוך? קודם כל תאהב את עצמך. מי שלא אוהב את עצמו, לא יכול לאהוב מישהו אחר. אתם יודעים, פעם היה אחד האדמו"רים, אז יודעים, אנשים באים ומדברים עם הרב, ופה ושם, ומתייעצים. אדמו"ר, שואלים אותו שאלות בכל דבר, בענייני פרנסה, ברוחניות, בגשמיות, בכל דבר. מה הרב אומר, זה מה הם עושים. היה בעיר שלהם אחד קמצן, קמצן מת. הוא מוציא כסף, הוא מסתכל עם הרע שזהו. הוא הולך למות. תופס מים, טיפה לא נוזל לו. זה משהו מפחיד, מזעזע, קמצן, קמצן, על עצמו הוא מתקמצן. בקיצור, יום אחד הוא בא לרב, הוא אומר לו, כבוד הרב, יש לי שאלה עכשיו, החסידים מסביב, שומעים? כן, אדוני, מה אתה צריך? אומר לו, הרב, אני מסתפק. אם לאכול עוף ובשר, או שחבל על הכסף, אני אקנה רק ירקות. תראו איזה מפגר. שלא מלא כסף, הוא... מה, תיקח את זה לקבר? מה תעשה? הרב אומר לו, תקשיב טוב, אתה
אתה חייב לאכול כל יום תרנגולת פתומה, יין ישן. אתה חייב לאכול טוב, בשר, דגים. באמת הרב, כן. מה שהרב אומר אני אעשה. חוץ מתרומות. טוב, זה הלך, התלמידים באים אליו, אומר הרב, זה קמצן כזה מת. כזה קמצן מת. אבו קבונה כזה בונקר. זה הרב אומר לו לאכול, אנחנו היינו ממוצאים לו שיוכל, שיוכל בטון, חצת שיוכל, מה חייסנו, בחיים שלו לא נותן פרוטה לעני. אמר להם הרב, אתם לא מבינים, אני אמרתי לו שיוכל בשר, כדי שלפחות לעני הוא ייתן חתיכת לחם. אבל אם אני אומר לו אוכל לחם בירקות, לעני הוא ייתן חצת. אתם הבנתם? ואהבת לרעך כמוך, שאתה תאהב ותעריך את עצמך, אז אתה תאהב, יש לך כוח גם לאהוב ולהעריך את האחר, כמוך. אם אתה לא תתחיל מעצמך להעריך את עצמך ולדעת מי אתה, אין לך סיכוי להעריך מישהו אחר. מי שמעריך את עצמו, לא מעריך אף אחד. הערכה מתחילה ממני, ויגבע ליבו בדרכי השם. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, שהאחריות ההדדית שלנו כאן, היום הזה, רבותיי, יום העצמאות למדינת ישראל, 75 שנה. עיני, עם הארץ. איך אמר מישהו? מדינת ישראל, למה זה דומה? זה דומה לאחד שלא היו לו ילדים הרבה שנים. הרבה שנים לא היו ילדים. ואחרי שנים נולד לו אשתו בהיריון. הוא טפס על הקירות. הוא ואשתו רוקדים בוקר ולילה. והחודשים עוברים, חודש ראשון, שני, שלישי, תשיבה, תשעה יחלת, אבסודי, יאללה. הם סופרים עכשיו את הימים, ואת השעות, ואת הדקות, ואשתו פתאום עושה, איי! ומה לא עושה? איי! היא צועקת, והוא מבסוט. יאללה, בית חולים! נגיד לבית חולים, חכה, חכה, חכה. פתאום יוצא הרופא ואומר לו, אדוני, יש לך שתי בשורות בשבילך, אחת טובה ואחת רעה, ומה להתחיל? אדוני הרופא, תתחיל בטובה, מה יכול להיות זו רע? רק מה יכול להיות רע? הוא לא הבשורה, טובה נולד חבן. אתה בבית המוח, מה כבר יכול להיות עכשיו? הבשורה רעה שיש לך יצא ילד מפגר. בשורה טובה, רבותיי, שאחר הרבה שנים נולדה לנו מדינה, והבשורה רעה מפגרת. מדינה שכל ראשיה מפגרים. חולי נפש, שונאי תורה, חולי קנאה אחד על השני. מזעזע מה שקורה. תראו מה קורה עם הרפורמה הזאת, פרמו לנו כבר את המוח. תראו מה שנעשה במדינה. תראו איך מתגלה הפרצוף האמיתי של כל אלה, שונאי התורה, שונאי אדם, שונאי הכל. חוץ מעצמם הם לא אוהבים כלום. תראו מה שנעשה. אז מה אנחנו צריכים לעשות? אם לא נרים את הלפיד ולא נעיר, כן, צריך להרים את הלפיד הזה, באמת להרים אותו. אם לא נרים את הלפיד, רבותיי, ככה גבוה ונעיר, חושך לא מגרשים עם מקלות. זה לא יבוא, שבס! שבס. עמינה כיאבס, מה שבס? זה יחזיר מישהו בתשובה. גזלן! מויסר! ראשו! יצאת מכלל ישראל! חזק וברוך, אני לא רוצה להיות בישראל בכלל. מי זה מעניין? נגיד, כל הפשפושים, בלבולי מוח האלה לא עוזרים. תעטוף אותו, תחבק אותו, תקרב אותו, תראה לו שהוא שווה, תראה לו שהוא יהודי, תראה לו מה זה ערך של יהודי. רבותיי, אנשים חושבים שיהודי זה לאום. הוא צ'רקסי, אני יהודי. תגידו לי אתם היום, רבותיי, בימינו, לצערנו, מה שקורה היום עם ההתבוללות, אתם יודעים מה הולך? פעם זה היה מג נגע ומספחת בחוץ לארץ, זה מגיע כבר היום כמעט ל-85%, זה מזעזע. רבותיי, בארץ ישראל, אתם יודעים כמה בנות יהודיות מסתובבות עם ערבים? כמה יהודים מסתובבים מפיליפיניות? אני מכיר ביהוד, רבותיי, איש עם שישה ילדים. אבא, מבול. הייתה לאמא שלו עוזרת פיליפינית, הוא עזב את אשתו והלך לחיות איתה. אנשים השתגעו לגמרי, העולם הזה נדפק. ואני שואל שאלה אחת פשוטה, תגידו לי אתם ידידיי, האם יש תשובה חילונית אחת? אחת? אין תשובה כזאת, ואני מודיע לכם, אין. למה אם ילד אחד היום בבוקר, בא לאבא שלו, ופתאום הוא אומר, אבא! אני מתחתן. הוא מזל טוב, נו, מי המאושרת? אני אביא אותה היום בערב. בלילה הוא בא הביתה, ואבא רואה, פרוסקה. נכנסה רוסיה,
אבא אומר לה, יהודיה? נית. היא לא יהודיה. מה שמך? סוויטלנה. אמר לבן שלו, בוא לצד, תגידי, אתה נדפק חצר? תגיד לו, אתה יהודי? אין, אין, לא נותן מה שטיות שלך, מה יהודי? אין לה עיניים, אף פה, מה אתה גזען? זה שטיות, אין. תן לי תשובה חילונית אחת למה. היא גויה. גם עם ישראל גוי אחד בארץ. מה גוי? גם אתה גוי. מה זה גוי? גוי זה עם. מה זה גוגויים? מה אני אגיד לו? אלא שרשרת של מגן דוד. קח אותה במגן דוד אדום. מה אתה יכול להגיד? יש תשובה? הפוך. הבת שלו באה הביתה, אבא, היום בלילה אני אביא לך את החבר, את זה שיעשה אותי מאושרת. היום בלילה אני אביא אותה, אבא. מגיע בלילה, רואה נכנס אחד ברחב של הדלת. מה, חי עצמו כגובה, רזיב גובו. זונדילי, לבן, עם עיני כחולות. מה שמך? גרגורי. זה גרגרן זה. טוב. יהודי? נית! ביתי, נדפק לך השכל. גוי. אלא גם זה נהיה לגזען, מה גוי? מה ההבדל בינו לבינך? הוא מחלל שבת, אתה מחלל שבת. וכשהוא מחלל שבת הוא עושה מצווה, גוי שבת שבת חיים מיטה. ואתה כשאומר שלא שבת שבת חיים מיטה, תגיד לי מי יותר טוב. נו לי סיב משהו אחד. הוא יכול להחז בו ולהגיד, הוא גוי. מה תגיד? אין מה להגיד. רבותיי וההורים האלה אומללים. כי בתוך הלב הוא מרגיש שנשרף לו הבטן, הוא לא יודע למה. הוא אוכל חזיר, הוא עושה הכל, הוא אוכל שרימפסים, פירות ים, והוא גם עושה מעשות מהפירות. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? האבא נשרף בפנים והוא לא יודע על מה. הוא לא יודע באמת, הוא לא יודע את נפשו. הוא ממש עובד עצות. הוא נמצא בינו, בחוסר אונים הוא מוחלט. מה הוא יגיד לה? מה זה? עכשיו מגיע התור של הטלפון של הרב, לדבר עם הרב, מה עושים? יום אחד מתקשרת אל האמא החוצפנית. כבוד הרב, שלום עליכם, קיבלתי את הטלפון שלך, אני צריכה אותך דחוף, חייב לעזור לי. לא חייב לך שום דבר, אבל בואי נשמע מה את רוצה. הבת שלי, איך אני אגיד לך את זה? איך תגידי לי את זה? ככה. היא יוצאת עם מישהו, אמרתי לה, יופי. כן, אבל הוא בחור מאוד טוב, שלא תתבלבל, הוא בחור מצוין. אבל הוא לא יהודי. אמרתי לה, מה חי אסמו? אמרתי לה, אל תגיד ככה, הבת שלי אוהבת אותו. יש לי אותה, אז לא מה חי אסמו, מה חי אסמו פעריי. הרב, אתה יכול לעשות משהו להתיר להם להתחתן? אתם שומעים את ההבנה של אנשים? הרב יגיד לה, מותרים לכם, מותרים לכם, שומעים לכם, שומעים לכם. והשתבח שאמרתי לה, נראה לה שהתורה שלי, זה של אמא שלי או של אבא שלי? מה הרב יכול לבוא ב... גברת, הבא שלך צריכה להיפרד ממנו חד משמעית זה גוי. למה? אתה לא מבין ברגשות, היא שבר לה הלב. תקני לב חדש. תגידי, מה זה הבלבול הבא? תגידי, נפלתם לשכם שלך? תגידי, את אמא שלה, את מצדדת בזה? מה את מצפה? שמה הרב יגיד לך? טוב, נו, תביא אותו. מה הקשקושים הללו? אותה אנשים לא מבינים, שתבינו, אנשים היום אוחזים במימד של לא ידעו ולא יבינו בחשיכה התהלכו. את מי יתבעו, אני שואל? את שר הפנים או את שר החוץ? אותנו, החרדים. למה לא עשית למען שמו של הקדוש ברוך הוא שום דבר? כל אחד מאיתנו, רבותיי, ידע להעריך את עצמו. ולא יקטין, איך אמר מרן הרב עובדיה פעם, שבדי גדול כל ישראל, אמר הרב, כי הלל רשע דרכו. רשע בדרכו פתאום נהיה לי כמו הלל, נהיה ענוותן. תפסיק בבלת המוח. פה זה לא המקום לענווה, פה ענווה המקום לגאווה. ויקבל לי פה, ולדעת כמה אני יכול וכמה אני מסוגל, ולעשות את זה בכל כוח. וכל אחד מאיתנו, רבותיי, יוכל לחזק עוד יהודי. תעשו, תראו לעצמכם, רבותיי, כל אחד הביא רק עוד אחד איתו. ברך פעלנו את עצמנו. תראו לעצמכם בכל העם ישראל, כל החרדים, כל אחד הביא רק עוד אחד. אתם חושבים על זה? איזה כוח אנחנו נהיים? מזה מפחדים, מה אתם חושבים? מה מפחדים השמאלנים? מזה מפחדים. הם יודעים, בואו נעם ישראל מתרבה פה, מי מתרבה? אצלהם מביאים ילד, כלב, עציץ, איגואנה ונחש. זה מה יש? חרדים? אתה פותח את הדלת, אומר, שנייה, שנייה, רגע, רגע, זה לוחץ, יש פה מלא ילדים, אתה פותח, אתה רואה כל הבית, ילדים נופלים עליך. וזה סיימנו. לכן רבותיי, שכל אחד ואחד מאיתנו באמת יתחזק וידע את גודל
הזכות ואת גודל החובה שלו, את גודל המחויבות שלנו, שנזכה באמת רבותיי שככה בבית כנסת הזה נבלה אותו עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, כן, איש את רעהו יעזור, אחיו יאמר חזק, ובוא להם יהיה איתנו.